שלום. טוב, אנחנו מתחילות כי 1:30, ויש לנו היום מפגש שני בסדרה מפורסמת שנקראת ביס של בינה. אה, אם תוסיפו גרשיים זה כמו בית ספר של בינה, כן? זה לא רק ביס של לאכול. זהו, אז אנחנו רק מתזכירים אתכם שיש לנו ג'יניאלי כזה, כמו אתר כזה שבנינו. אני אראה לכם. הוא נמצא גם באתר, ואנחנו גם נשלח אותו אולי רגע, נשתף, כן. נשלח אותו גם בקבוצה עוד פעם לתזכורת. שימו לב שעל כל יום של ביס של בינה, יש לנו בעצם שם של אותו מפגש, תאריך, ואז שזה נפתח, תהיה שם הקלטה, וגם כמו במפגש של היום, היו גם כלים, קישורים לכל מיני כלים, סרטוני הדרכה והקלטה של היום, למי שפספס לא יוכל להגיע וכזה. עכשיו, חוץ מזה, שימו לב מצד שמאל, אתם רואים, יש פאדלט שאפשר ללחוץ עליו ככה בלחיצת זה, אתם רואים? ורוניקה, סליחה שאני עוצר, איפה זה יהיה? אני פשוט זה פספסתי אותך. נמצא באתר, זה כבר נמצא באתר, ואני אשלח עוד פעם בקבוצת... מעולה. אתם רואים את הכלים היפים של יוסי, הצהוב היפה? אז פה יש את כל הכלים שיוסי אוסף וממליץ מהתנסות, אז הם נמצאים בתוך הג'יניאלי, שאם תאבדו את הקישור לפאדלט, אז הוא נמצא בתוך זה, וחוץ מזה, פה מצד שמאל הוספנו עוד פאדלט, יש לי שאולי משהו דחוף. שאולי נשמש בו לצורך שיתוף של כל מיני תוצרים של עובדים, כי לפי מה שאני רואה טוב, מה מתפתחים פה שאת דברים, רוצה. ואנשים משתמשים ביי. אה, ביי. משתמשים בבינה, ונחמד מאוד אם נוכל לשתף אחד את השני וללמוד. זה יכול להיות מאוד נחמד. זהו, זה ככה המבוא, תזכורת שתדעו איפה לחפש את החומרים, ויש פה גם קישור זום קבוע שתוכלו להיכנס תמיד בימי ראשון בשעה 1:30, פעם בשבועיים. בסדר? טוב, אז אנחנו רוצים לעבור היום לכלי, וחשבנו לשתף אתכם היום אני וענת. ענת? נכון, שלום. אם מי שלא מכיר, אני מנהלת תשתית מולטימדיה בדוידסון, וגם משתתפת בפרויקטים בחדשנות. ובאמת חשבנו היום מה הנושא שנוגע כמעט לכולם. כל אחד מאיתנו יצא לו להעביר מצגת, אם זה בתחום החינוך, לעזור לילדים בבית ספר, באופן עסקי. באמת זה נוגע לכל אחד מאיתנו, ויש כלים מדהימים שהבינה נותנת לנו בשביל לייצר מצגות מרשימות ומקצועיות, באמת בצורה יעילה ומהירה. וגם אולי לייעל על העבודה שלנו. זה לא תמיד תוצר מושלם, כמו שאנחנו מכירים את הבינה, היא עדיין בתהליך של התפתחות, אבל יכול להיות שתיקחו ממנה משהו, ואז אנחנו נתחיל מכלי שנקרא גמא. תכף אני משתפת אתכם. רואים? רגע, הנה, רואים את האתר? תעשו לי ככה, כן? יופי, תודה נטלי, תודה. אז הנה, נכנסים לגמא, אנחנו נשלח לכם קישור, אבל בגדול כשכותבים בגוגל גמא, מגיעים לגמא. הכלי הזה תפס תאוצה כנראה בגלל שהוא גם חינמי, וגם נותן הרבה קרדיטים. זה מילה כזאת, קרדיטים היום, של אפשרויות לעשות בחינם מספר מצגות, ואז אנחנו יכולים להיכנס אוי, מה קרה לו? רגע, שנייה, תקלה. שנייה, זה לא, הנה, רגע, חוזרת. אנחנו יכולים לבקש ממנו לייצר כמה דברים. אחד זה לייצר מצגת, אתם רואים פרזנטיישן, אפשר לבקש לייצר דף אינטרנט או דוקומנט, מסמך. עכשיו, יש כמה אופציות. קודם כל, אם אנחנו עובדים עברית, אז אנחנו כותבים עברית פה, בוחרים עברית, שימו לב שהוא כתוב ממש עברית, כי הרבה פעמים אנשים מחפשים היברו ומסתבכים, הנה כותבים עברית, זה צורת המצגת, אנחנו משאירים את זה כמו שזה. המקסימום של שקפים שאפשר לעשות זה 10 בחינם,
כל השאר, אתם רואים, זה דורש כבר תשלום. ופה אפשר לעשות כמה אופציות. אפשר לכתוב פשוט פרומפט. לבד צור לי מצגת בנושא, תכף תגידו לי מה בא לכם, שיהיה לנו יותר כזה אינטראקטיבי. או שאפשר ללכת ל-GPT, אנחנו פשוט לא עושות את זה עכשיו, אולי כי אין לנו זמן, יכול להיות שנראה שיש זמן, אז אולי נתנסה ביחד, ומבקשים פרומפט מיוחד ליצירת מצגת עבור גמא. עכשיו, בתוך ChatGPT יש תוסף כזה מיוחד לגמא שמייצר את הוא למעשה הפרומפט. נותן לנו, אם יש לנו זמן, באמת יש איזה תוסף כזה בתוך ה-GPT שנקרא GPT גמא, והוא נותן לנו אפשרות לענות על שאלות שעוזרות לגמא לדייק לנו את המצגת. כלומר, מי קהל היעד, איזה גיל, כמה שקפים, באיזה צורה, באיזה אופן, איזה עיצוב וכו' וכו' וכו'. עכשיו בואו ננסה משהו פשוט, בסדר? נכתוב פשוט איזה מצגת אנחנו רוצים. מישהו צריך מצגת למחר בבוקר, נטלי, פתחת מיקרופון, דברי. הרצאה על אבולוציה של סוגי דם. אז הוא מבין גם עברית. אז נכתוב רק נושא אבולוציה של סוגי דם? כן. בישראל או סתם? או בינלאומי, סתם. אוקיי, אז אנחנו נעשה לו ככה, ותראו איזה פלא, הוא כבר הכין לנו כותרות של המצגת. עכשיו נטלי, את עוברת על כותרות, בסדר? ואז את אומרת לעצמך, רגע, מה פה רלוונטי, מה פה פחות רלוונטי. עכשיו, זה נורא כללי מה שנתנו לו, כמה שיותר נדייק, אז כנראה הוא גם יעשה את זה יותר חכם אולי, קצת יותר חכם, אבל פה אפשר גם למחוק. נגיד, נטלי, אם את לא אוהבת איזשהו שקף, איפה נטלי נעלמה לי? אז את יכולה למחוק פה מצד ימין, וגם את יכולה לערוך פה בפנים, בסדר? לעשות עריכה של זה. ואז אנחנו אומרים, נגיד, אתה שלמה עם כל מה שכתוב פה, יש לך כמה אופציות, או מצגת עם שקפים מאוד קצרים כאלה, כמו בריף, או בינוני שרוב האנשים בעצם מעדיפים מדיום, או ממש דיטל עם המון פירוט, כמו פעם כאלה, מצגות יותר מפורטות. פה אנחנו בוחרים בעצם איזה תמונות את רוצה לשלב בתוך המצגת. אוטומטית הוא מג'נרט לנו לבד, לפי מה שהוא מבין מהתוכן, כן, של כל שקף. ו-AI אנחנו נגיד נשאיר את זה כ-I, ופה אפשר גם לכתוב מה סטייל של איזה צבעים, נגיד צבעי דם, כן, סתם, צבעי פסטל, כזה, נגיד, או משהו, את יכולה להוסיף מה שבא לך, ואנחנו לוחצים על Generate. עכשיו מצד ימין צריך גם להופיע, הנה, עכשיו תסתכלו רגע איך זה עובד, אנחנו מקבלים בעצם מצגת, אתם רואים נכון? את הקסם? כל כך מהר שזה מדהים. עם אינפוגרפיקות ועם כל מיני דברים, אני לא יודעת, תכף נטלי תגיד אם זה נכון מה שהוא עשה בכלל. ובמקביל עכשיו הוא גם עושה תמונות, תכף אנחנו נעבור על... וגם סיכום והמלצות למחקר עתידי. או, הכניס לה פה את כל הזה, את כל הסיכום של סטודנטים. אוקיי, עכשיו יש פה כל מיני אופציות. עכשיו, לא נראה לי ביקשנו, יש פה מצד ימין מין סרגל כזה, שאפשר פה לבקש כל מיני חידודים, ונגיד אפשר לבקש ממנו לפצל את השקף לשני שקפים, לעשות אותו קצת יותר... היי, מה נשמע? בסדר גמור. רגע, תשתיקו את לוטם. בטח, אני לא... לוטם, תסגרי את הזה. ויש פה כל מיני אופציות לעיצוב, ויש פה גם אפשר להטמיע סרטונים, וגם מספוטיפיי וטיק טוק, שזה נורא נוח, ולהשאיר פה
לייצר פה כל מיני גרפים, ובאמת כמו בג'יניאלי וכמו בקנווה אפשר לשחק עם זה, ולהשאיר את זה כמצגת פשוט עם קישור כזה שאתה שולח והיא כל הזמן מתעדכנת לפי מה שאתה מעדכן בה, או שיש אופציה לעשות share, ואז בשיתוף אפשר לבקש להוציא אותה כ-PDF או כתמונות. כתמונות. ואם אנחנו מוציאים את זה כפאורפוינט, אז אנחנו יכולים אחר כך להעלות אותו לדוגמה לקנווה, או לשחק כבר בתוך פאורפוינט, לשנות, להחליף, ויצא כזאת צבעים שחורים, היינו צריכים לעצב אותו יותר בפסטל, כן? אפרופו, לא מבין מה אני רוצה. אני חושבת שכדאי את הפרומפטים לכתוב כן באנגלית. לרשום באנגלית, אפילו שהוא מבין עברית, בכלל זה המלצה גורפת לכל כלי ה-AI, הוא מבין קצת יותר מדויק את האנגלית. כן. אבל זה נורא מגניב שאפשר לחלץ אותו בעצם לפאורפוינט ולא להיות תלוי בו. יש פה עוד כמה כפתורים חשובים. אמרת לאנגלית פה עברית. גם אפשר להחליף לצד של ימין-שמאל קצת, הנה אתם רואים, כי בעברית זה הפוך. לשחק עם צבעים וקצת לשדרג ולשפר את המצגת. עכשיו עוד משהו שמאוד מעניין פה, רגע אני חוזרת לגמא, יש עוד כמה אופציות. במקום לכתוב באופן כללי, אנחנו אומרים, רגע, יש לנו, לנטלי יש מסמך או איזשהו מאמר, שבעצם מדבר על סוגי אדם, לא יודעת, משהו מבוא כזה, משהו מה שהיא צריכה לתלמידים שלה, מה שזה לא יהיה, או שאני כתבתי דוח הערכה לפני, השקעתי ויש לי ממש איזה 40 דפים של דוח, ואני צריכה להציג אותו ללקוחות, ואני צריכה מצגת. אז פשוט מוסיפים PDF. זה מפה, רגע, שנייה. מפה. אפשר להוסיף פה את המסמך שלי ולבקש ממנו לפרק אותו למצגת. אז הוא בעצם נכנס לתוך ה-PDF שלי, ומייצר גם מצגת על סמך הדברים שלי, שאני כתבתי. אני מורידה את זה וגם מעצבת את זה, איך שבא לי, זה יכול גם לחסוך מלא מלא זמן. תחשבו שלפעמים רק לייצר מצגת לוקח לנו, או לחשוב על אינפוגרפיקה וזה, וזה עוזר לנו, עושה לנו... נכון. עוד מקור מעניין ליצירת מצגת זה URL. אתם מביאים לו קישור אפילו של ויקיפדיה, או מה שאתם לא מוצאים לנכון ברשת שמעניין אתכם. אפילו ניסינו לעשות את זה על כתבה מדוידסון, וגם שם הוא נכנס, הוא מחלץ את הטקסט בעצמו, ומייצר לנו איזה מצגת. זה באמת פותח לנו הרבה אפשרויות של סורסים, יצירת המצגת. אבל חוץ ממצגת יש גם דוקומנט. בת שלי הייתה צריכה לעשות עבודה על תאילנד, היו שם שאלות, ופשוט כתבנו, והוא יצר גם מסמך כזה על תאילנד, לפי השאלות ששאלו אותה בבית ספר. איזה סמל, ואיזה כל מיני דברים מאוד בסיסיים, אז גם אפשרי. שאלות עד כאן? לא. בקשות? אני אשאל, לא, ענת, את אמרת שכדאי לאנגלית, אבל אני יכולה, אם אני צריכה את המצגת בעברית, אני יכולה לכתוב פרומפט באנגלית ולבקש שהמצגת תהיה בעברית? כן. כן. זה אפשרי, כן, אוקיי. כן, אפשרי, כן. יופי, תודה. פשוט בפסטל גם לא, יש שם גם יוצאים מין כאלה קוביות, ואת בוחרת לך צבע והכל, עכשיו משום מה הוא צבע לנו את זה, הוא פשוט לא היה בסדר. בשחור, כי ביקשנו, אבל כנראה אם הייתי כותבת באנגלית, ודווקא את הפירוט של איזו מצגת אני רוצה, זה היה יותר מדויק, או כנראה לא קלט אותי. תודה. לי יש שאלה, כן. אפשר להכניס, סליחה על החוסר מצלמה, אפשר להכניס לו גם נגיד חלק ממצגת שכבר התחלנו ושהוא ימשיך אותה? נראה לי כן, יש כן, יש, אופציה upload the file, אתם רואים שבצד שמאל, רגע, תראי להם, יש פה PowerPoint, PPT או PPTS, ואפשר להביא גם דוק,
רגע, למה זה לא... הנה עכשיו. אם תעשי להם עם הקונטרול, שיוכלו לראות. הנה, כן. מפה אני יכולה לקחת איזושהי מצגת שלי, להכניס, ואז לבקש ממנה לעשות את המשהו. עכשיו, אני לא ניסיתי את זה עדיין, בעצמי. שמעתי מזהבה שהיא לא כל כך התלהבה מהתוצר בשלב זה, אבל אתם יכולים לנסות. זה אפשרי. מה שיש לי להגיד גורף בכלל על התוצרים של AI, שהם אף פעם לא גמורים ותמיד אנחנו נצטרך לעשות שינויים ושיפורים ושיופים, אבל זה דראפט מעולה להתחיל איתו, זה חוסך המון המון זמן עבודה בהתנעה ובעיצוב, באמת יש לו יכולת להבין אותנו ולעשות איזה משהו גולמי ראשוני, שזה בהחלט חומר גלם מצוין להתחיל לעבוד איתו. לפני שנעבור כן. לקנווה, יש עוד שאלות? כן, עוד שאלה בענייני עיצוב, כל מה שקשור ללוגויים וכל הדברים הרשמיים האלה שאנחנו צריכים במצגות כשאנחנו עושים, איך זה מתחבר לכל מה שהצגתם? לפי הפרצוף של ורוניקה אז לא. פאורפוינט, ואז את מדביקה את זה למצגות של דוידסון. הבנתי. אבל אני מתארת לעצמי, שזה יגיע. עדיין אני לא בטוחה שזה קיים היום, שאת יכולה בדיוק... אני יודעת שבקנווה אפשר. השאלה שלך בדיוק מתקשרת לכלי הבא שאנחנו נודדים אליו. אז בואי נפתח רגע. זאת שאלה מצוינת וכדאי לבדוק את זה. יכול להיות שגם אפשר ארגונית לעשות משהו. זה יחסוך עוד יותר. בואי נקרא, רק תפתחי לי כאן בבקשה. כן. אני רק אתחיל לדבר. הכלי הבא זה קנווה, אתם בטח מכירים אותו, זה כלי נהדר שלמעשה עלה לאוויר ב-2013, זו בחורה מוכשרת אוסטרלית, העלתה אותו כדי לעשות מהפכה בעולם העיצוב, כלומר זה אתר אונליין חינמי בדרך כלל עד מוגבלות מסוימת בפיצ'רים, אבל הוא בעיקרון חינמי והוא פתוח לכולם על מנת להנגיש את העיצוב, אם זה לפוסטים, לסושיאל, למצגות, לפוסטרים, באמת כמעט כל המדיומים האפשריים לעיצוב, שהעניין הוא שבאמת זה מאפשר לכולם, גם אנשים שהם פחות מקצועיים בעולם העיצוב, לייצר תוצרים מאוד יפים בקלות. עכשיו, מה שחשוב זה, אם אתם רוצים לייצר משהו עם בינה מלאכותית, חייבים לתרגם אותו בחזרה לאנגלית, ולכן אני הולכת פה לחשבון שלי, נכון? כן, אז רגע, אז לא לתרגם, אז להפוך אותו לאנגלית. בדיוק, בהגדרות, אז ככה, יש לנו, כמו שאמרתי קנווה אתם מכירים, אבל יש לנו פיצ'רים חדשים של AI שנכנסו לקנווה, ותכף אני אראה לכם, ובהגדרות, בשביל לראות את הפיצ'ר הזה, אנחנו נצטרך להגדיר את הקנווה באנגלית. אני בטוחה שזה עוד יתקדם, זה באנגלית. יכול להיות. אבל כרגע זה באנגלית, אתם רואים שכל הכיתוב פה באנגלית, ורק ככה אנחנו נוכל לראות את הדיזיינר. אנחנו מדברים היום על פרזנטיישן, יש עוד באמת מלא דברים, מלא אפשרויות, סושיאל מדיה, אדיוקיישן, וידאו, ובסייט, אבל כרגע אנחנו נתמקד על מצגות, זה האייקון הכתום שראינו, פרזנטיישן, ולחצנו כדי לייצר מצגת חדשה, ומה שאתם רואים זה נקרא Magic Designer, בשורת החיפוש, פה למעלה יש זכוכית מגדלת עם כוכבים. כל מה שמופיע בקנווה עם כוכבים, זה אומר שיש לו נגיעה של מודל AI. זה נקרא... דווקא חלל. כוכבים זה לא חלל? לא, להכל. אז מה שאנחנו רואים למטה, recently used, זה למעשה, בלי קשר ל-AI, יש בקנווה, באמת עשרות אלפי, לפי דעתי, טמפלטים מוכנים של מצגות. כלומר, אתם יכולים לגלול אם יש לכם סבלנות ואתם נורא מקפידים על לבחור איזה משהו שנראה לכם, אז אתם יכולים גם לגלול למטה ולראות
את כל סוגי המצגות והטמפלטים האפשריים. והנה כתבנו באנגלית create, חייבים לכתוב פה create, נכון? בדיוק, אז עכשיו אנחנו רוצים ליצור מצגת שהיא כן עם נגיעות של AI, שהמודל עוזר לנו ליצור משהו מותאם אישית, ואנחנו מכניסים בשורת החיפוש עד 6 מילים בערך, תיאור של המצגת שאנחנו רוצים. עכשיו, רצוי כמו שאמרנו באנגלית, פה הכנסנו את הפרומפט הבא, Create Presentation for AI in Education, ואנחנו צריכים להקפיד שהמילה הראשונה בפרומפט הזה, בחיפוש, היא צריכה להיות ציווי, פעולה. Create, Design, הוא צריך לדעת שאנחנו מבקשים ממנו לעשות משהו אקטיבי, ורק ככה המודל עובד טוב. אז בואו נלחץ ונראה מה הוא מייצר לנו. תכף נעבור על כל מה שלמטה. אוקיי, עכשיו אתם רואים שאם הצלחנו באמת לגרות את המודל לייצר לנו משהו, אז הוא נותן לנו פה למטה, רגע, לחצתי את זה, אוקיי. הוא נותן לנו פה, בדיוק, נותן לנו טמפלטים שהוא בחר במיוחד עבורנו מכל המאגר, אבל הוא כן הפעיל את המודל לפי השורה שחיפשנו, ויש לנו פה טמפלטים שהם מותאמים לדעתו הכי מדויק. בואו נבחר אחד. זהו, יש לנו פה ממש מצגת של 7, במקרה הזה 7 שקפים. אנחנו יכולים לעשות apply all ולראות ממש שהוא מראה לנו את כל המצגת. יש פה כמובן טקסט שהוא החליט להכניס מראש, אבל אנחנו אחר כך נוכל לעצב גם את התמונות, גם את הטקסטים כמובן. אבל הכי מעניין שעכשיו אם אנחנו רוצים לתרגם אותה לעברית ואין לנו זמן, אז עושים את זה תוך שנייה. בדיוק. אז הנה... זה ריסייז, נכון? זה עצב. נכון. ובעברית זה עצב, אתם יכולים לעשות את זה גם בעברית על מצגת רגילה, על שלהם. יש פה טרנסלייט. אנחנו רוצים עכשיו, כן, לתרגם את המצגת. אז איזה שפה אתם רוצים לתרגם? אסטונית, גיאורגית, היברו. הנה פה דווקא, כן. ואז יש פה... גם פה יש אופציות בתרגום, שזה מעניין. יש... professional friendly. כן, איזה סגנון אתם רוצים שהוא יתרגם מאנגלית? יש באמת פרופשיונל, ידידותי, אינפורמטיבי, שיחתי, כאלה. יש apply לחלק מהדפים או לכולם. ואז אפשר לייצר גם שכל שקף יהיה גם באנגלית וגם בעברית. זאת אומרת, שישאר מקור שנוכל להשוות נגיד את התרגום, כי לפעמים תרגום קצת טרנסלייט, כן, הצעה מפובי, ואולי תעשי פרנדלי. פרנדלי, בואי נעשה פרנדלי. אנחנו פרנדלי. טרנסלייט. תחזיקו אצבעות, אני כבר אומרת, זה גוגל טרנסלייט אוריינטד, אז אנחנו לא נצפה ממנו להרבה, אבל בכל זאת הוא עושה לנו מצגת בעברית. בואי נראה. עתיד הלמידה נראה מרגש, הוא מלא אפשרויות חדשות. זה כבר נראה יותר טוב בשביל תלמידים. כמובן אנחנו נערוך, אבל תראו איך בלחיצת כפתור פשוט קיבלנו כבר מצגת בעברית, שאנחנו יכולים לערוך אותה. אין לנו עוד הרבה זמן. כמה יש לנו? עוד 6 דקות. 6 דקות. אז אני אספר לכם בעל פה על האפשרויות, ואנחנו אולי נרחיב את השיעור הזה, את הסדנה הזו לעוד מפגש. יש פה דברים מאוד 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 מרגשים שקורים בבינה מלאכותית בתחום המצגות, פה בקנווה. לקנווה יש אפשרות להוסיף, זה נקרא bulk created, להוסיף מידע מתוך קובץ שאנחנו מייצרים אותו למעשה ב-ChatGPT בצורה מאוד מאוד פשוטה,
כרגע לא יהיה לנו זמן להראות, אבל אנחנו ממש מתחילים מאפס, לא צריך להיות מומחה AI, לא צריך להיות מומחה בשום דבר. נכנסים לצ'אט GPT, כמו שכולנו מכירים, מבקשים ממנו בכמה משפטים לייצר לנו מצגת בנושא מסוים, אפשר קצת להרחיב יותר, להרחיב פחות, ולבקש ממנו לייצר אותה בפורמט של כותרת ותוכן. הוא מייצר לנו את מספר השקפים בצ'אט GPT, אחר כך אנחנו מבקשים ממנו לייצא את כל הדבר הזה כאקסל, לקובץ CSV. מי שלא חייב עכשיו זה, אני יודעת שזה נשמע מסובך, אנחנו נכתוב הכל וגם נעלה סרטון הדרכה לדבר הזה. מה שעושה הקובץ CSV, אפשר פה לייצא אותו לתוך הפונקציה הזה שנקרא bulk create, בעברית זה נקרא יצור יחידה גדולה, והוא פשוט מייצר לנו שקפים בתוך שנייה לפי השקפים שהיו בצ'אט GPT. ממש כאילו כותרת ותוכן, כותרת ותוכן, וזה גם עוד דרך לקצר לנו את התהליך הזה של לייצר את המצגת. עכשיו חשוב לציין שב-GPT יש את האופציה של קנבאס שנפתחה עכשיו גם לחינמי, ושם מה שמייצר GPT אתה עורך בפנים. אז זאת אומרת, זה לא רק מה ש-GPT יצר, זה משהו שאתה עבדת עליו, שיפרת, שדרגת, הכנסת לטבלה, הוצאת, הכנסת לקנבה והיא יצרה לך את המצגת, ואז אתה משחק כבר עם תמונות. באמת בקנבה יש אפשרויות מדהימות להוריד רקע, להוסיף, נגיד לקחת תרשים, לא יודעת אם יש לנו זמן, אבל לדוגמה במה שאני השתמשתי לקחת תרשים באנגלית, משהו מאוד, בתוך שנייה הוא פשוט מייצר מהתמונה, נותן לי למחוק אנגלית ולהעתיק אותו, להפוך אותו לעברית, ואז זה חוסך פשוט מלא עבודה וזה נורא עוזר. זהבה תוך כדי עשתה משהו, נכון? זהבה, את רוצה להראות? ראיתי את הצ'אט שלך. אם אתם רוצים, יאללה, בשמחה. בדיוק מכינה איזושהי מצגת, אז בעצם ביקשתי מצ'אט GPT להכין לי את הפרומפט לגמא, ואז ביקשתי ממנו לפתוח את הפרומפט בתוך הקנבאס כדי שאני אוכל לתקן. כן. אז סתם אמרתי בדיוק, בגלל שנגעתם בזה, אני יכולה להראות את זה. או שפשוט נעשה מפגש על זה, כאילו זה ממש זה, כי תשארו 2 דקות, אני רוצה לכבד את הזמן שיחזרו אלינו, כי אז הם יגידו מה, הם משקיעים אותנו. הנה זאת חגית שיכולה, משתנה. זה וירוסים של AI. אוקיי. רק עוד מילה אחת על כאן, ובאמת זה גם עולם ומלואו. יש לנו אפשרות פה להוסיף לתוך המצגת גם מתוך האפס. את לא משתפת, אז רגע תשתפי אותנו. רגע, נחזור למצגת. יפה. יש לנו אופציות פה בצד, חוץ מהדיזיין שבו עשינו את המצגת והעיצוב וכל הנראות שלה. אגב, אפשר לבחור גם לייאוטס לכל שקף בתוך הקנבה, אבל יש ממש כל מיני אפליקציות שאפשר אפילו להטמיע יוטיוב, ממש בקלות, אפילו לא צריך לצאת ליוטיוב ולהביא את הסרטון, אפשר להביא את הסרטון ממש מתוך הקנבה, כמו שדיברנו, אפשר גם לעצב בעזרת כלי AI כל מיני אלמנטים בתוך המצגת. אם זה תמונה, אז יש פה באמת מג'יק, קיצור זה עולם ומלואו, כל מה שאתם חושבים שאתם רוצים להכניס לתוך מצגת, קיים ויותר. אז גם תרגישו חופשי אם אתם לא מוצאים איזה פיצ'ר, אם אתם רוצים לשאול אם משהו קיים, אנחנו נלמד איתכם ומה שאנחנו לא יודעים ונעזור לכם מה שכבר התנסינו. כיף גדול האמת. אנחנו נשארים פה שאלות. זהבה, שאלה קטנה. מה שעשית זה דקה או שזה מפגש? דקה, אז יאללה, תראי עכשיו שנראה. והזדמנות גם לבקש מאחרים, מכל מי שרוצה, גם מי שפה וגם מי שלא פה,
לשתף, להעביר מפגש, אנחנו ממש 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 רוצים את זה. והמטרה היא, זה פורום לשיתוף של כל אחד. כל מי שלמד משהו, רוצה להראות משהו, יש לו איזה אז כלי אני מגניב, אעשה פרסומת זה המקום. לעוד שבועיים, ורסנו מירב תציג את הבוט אוקיי, שהיא פיתחה, וזה רגע, ממש אבל מגניב. אוקיי, כרגע משהו, בעצם זה מה שה-Chat GPT הכין לי כדי להעביר לגמא, אבל כרגע, רגע, זה בתוך הקנבס. רגע, אני אסגור את זה. הקנבס, רק כדי להראות לכם, שנייה אחת. אוקיי, זהבה, תסבירי במילה מה זה קנבס למי שלא מכיר. אוקיי, רגע. אוקיי. קודם כל, התחלנו עם איזשהו פרומפט. אני רוצה 4 שקפים בגמא שמסבירים את ההבדלים בין משחק, למידה מבוססת משחק ומשחוק. אני כותבת לו, ואז הוא יוצר לי את הפרומפט. אז קיבלתי את כותרת המצגת, שקף 1, שקף 2, שקף 3, שקף 4. ואז ביקשתי ממנו, יש כאן בתוך ה-Chat GPT למטה, תסתכלו, זה חדש, יש מעין קופסת כלים קטנה, שכשאתם לוחצים עליה, יש לכם אפשרות או לבקש תמונות מדלי, או להעביר את זה לקנבס. הקנבס של Chat GPT בעצם מאפשר להכניס את כל הטקסט שהוא יוצר לתוך סביבה שמאפשרת לי לערוך את זה. אחרת כל פעם אני צריכה לבקש ממנו תיקונים, והוא בעצם כותב את כל מה שהוא כתב, קודם הוא כותב עוד פעם עם התיקון. אז כדי להימנע מזה, אני יכולה לבקש ממנו לפתוח את זה בקנבס, ואז אני יכולה להיכנס לתוך הקנבס ולערוך. ממש לערוך בתוך הטקסט של ה-Chat GPT. וזה באמת מקצר ומאוד מאוד נוח. אז כשאני מבקשת, אני פותחת את הקנבס, בואו נראה, ואני מבקשת ממנו, תפתח לי את התשובה, נניח, בתוך, את התשובה כאן, נגיד, כדי שאוכל לערוך. אוקיי. ראינו יסכים עוד פעם, כי הוא כבר עשה לי מקודם, ואז, הנה, הוא בעצם עכשיו מכניס לי את זה לתוך הקנבס, במקום שכבר אני אקבל מעין עט כזה, שאני אוכל להיכנס ולערוך את זה. אז זה מקצר, פשוט מקצר תהליכים, וכמובן שאת כל זה אפשר להעביר אחר כך לגמא, ולראות מה ייתן. אני לא כל כך סומכת עליה, כי מהניסיון שלי היא לא כל כך עושה מה שאומרים לה, אבל בסדר. אז תנסי לקנבה, זה גם אופציה. אפשר לייצא את הטבלה הזו ל-CSV, קובץ CSV, ולייצא את זה לקנבה. שואלים אם זאת הגרסה החינמית של צ'אט, אני לא יודע, אבל בכל מקרה, חשוב, כמו שאמרנו בעצם פעם קודמת, מומלץ להשתמש בפרו, מומלץ לקנות את הפרו. כרגע הרכישה היא במסגרת התחום או החטיבה, דרך כרטיס אשראי ארגוני, זה נושא כאוב שאנחנו מנסים לעבוד ולבדוק את האופציות. אין אופציות טובות עדיין ארגוניות, ל-Chat GPT ארגוני. כאילו שהם כן, לא... רשמית אין מולטי יוזר בכלל. כן, נועם, הבנתי שזה יותר יקר כשזה... זה יותר יקר, זה בלגן. תודה רבה לכולם, תודה ורוניקה, תודה ענת. תודה לכם, ביי. תפיצו את הבשורה של ביס של בינה. אני הספקתי לאכול תוך כדי. ניצלתי את הביס. נשאר בלי בינה בסוף, מרוב ביסים.